למה לא? למה לא עכשיו? די. שרואים את המסך. על פי מה שאני יודע, זה מפות של שש ועוד שש, אני מתרגש שווה 12. אי אפשר לשמוע, זה לא שעות של השמועות, אבל יש הרגשה חיותית בתור ילד מרגשתי לפעמים דברים קלים הם דברים שבאמת טוב לו לחיות על פי הם, מה שנותן התנסות, ניסיון, איך שאומרים, הישרדות. ויותנו יש שיקראו לזה באג, אבל זה פשוט עצם זה שהמשחק הזה ריאליסטי, מה שאומר ש כפי שעשיתי במפות דמו 4 כל כך ריאליסטי שאפשר להשיג ריאלי. בוא באמת נשחק את המשחקות שלי.
נתחיל עם דמו ארבע, נתקדם ל שש, שבע עניין של זמן עד שזה בעצם זה שזה אין סוף דבר אלא ריאליסטיות עכשיו שאני הצלחתי, מי שכאילו אומר לא אפשרי ורואה שהצלחתי, אז זה בשבילו אפשרי, וגם הוא יצליח אם רק אחרי שהוא ראה שהצלח כמובן. אבל אם לא הייתי מצליח, אז כאילו זה אחד מאלף, אין אנו מאמינים אלא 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 ביוצא דופן אחד מאפס, אין אנו מאמינים אלא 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 ביוצא דופן. אם יש, אז למה לא? למה לא? אני עושה במכנסתם.
כחול בהתחשב מספיק מהשלב שני. ואיך האדום יגיע לפה, אם לא, העיקר הרעיון שלקחתי כביכול את הדגל האדום, בלתי אפשרי, אלא זה רק עבור התנסות, והגעתי לאדום, מה שאומר, שהצלחתי את השלב. Next, ma. שלב שבתור יחיד אני חייב עירובים נכונים. מיניגן ושפה או שדנה. על ההתחלה לא ניקח סיכונים, עכשיו עם הדגל הכחול לעלות למעלה. איך זה אפשרי? עם כל כולנו נוער. טוב, זה עניין של זמן עד שאני אצליח להביא את הדגל. אז בואו אני אתן הדגמה לאחר שיש את הדגל במסירות. אפשר להשיג, לזרוק את הדגל אפשר על ידי WS. בקיצור, מקבלים את הדגל פה מהשחקן השני, ואז לעלות למעלה, קפיצות, כאן, 2-3, ופלטה.
מומן בכוח ולמי יש מוח אם בלי לא פעם, למשל עכשיו, העכבר שלי נתקע ואז כאשר הוא משתחרר, אני מנצל את הרגע ועובר את מה שהייתי מעוניין. לא פעם, יש תקיעה ואז כאשר זה משתחרר, אני מהר מנצל את הרגע ו... עכשיו זמן חשיבה מה לא היה בסדר. זה עוד המצאה שלי שאפשר, שיש לי את הדגל הכחול שצריך להגיע לאדום ו... סתם ככה, אם משחקים עם כמה שחקנים אפשר למסור את הדגל לריבוע הלבן שבלי הדגל הוא לא אחוז, מה שאומר שהוא שקוף בלי הדגל אפשר ללכת על כאשר רוצים לנחות באיזשהו מקום פשוט ממתינים ונופל. בלי הדגל זה שקוף. אני בכוונה לא הלכתי לצד שמאל במפה השנייה בשביל שיהיה ציפייה, ויחד עם ציפייה יש יותר אחיזה לכדי התגשמות, ויחד עם אחיזה יש התחשבות משום מה. הסגול, עכשיו אני נזכר שהסגול הוא שקוף, זה רק עם הדגל לפי מה שאני Tick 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 t
הסגול הוא שקוף, רק עם הדגל אפשר לדרוף לה. אולי מי להתחיל כבר מלמעלה? התנגשות בקירות, שאחרי כל קפיצה מהם יש אפשרות לסלטה. 1, 2, 3, 4, 5. ירוק ובלי ניסיון אין ביזיון. עם ניסיון יש ביזיון. כאשר אתה יודע מה יש ואתה לא על פי מה שאתה יודע. לא שאני לא יכול, סתם ככה אני עושה את זה בקלות, אבל פשוט להתחשב. יכול להיות. כאן, שתיים. אוף, אם היה לי שם גם הייתי יכול לעבור את זה. אפשר עם הדגל הכחול, אפשר להיות על הסגול לדרוף. אבל זה יותר התנסות, אפשר להגיע מפה עד לפה, אבל זה יש בזמן עד שמצליח. להתקרב לריבוע וחיצה ימינה ולמעלה. סתם ככה
שחקנים עוברים את זה בקלות, לפה הם מגיעים. אבל מי שלא מפחד, שזה לא קל בכלל. דרך ארוכה, אבל בטוחה. תלוי למי ועל מה. אני מציע. לא אהבו מה שאני מצליח. זה הדרך הפשוטה שרוב השחקנים מעדיפים, ובאמת אולי יותר טובה מאשר לאתגר את עצמך למטה. הקפיצות הידועות על הקירות. צדיק. סליחה שאהבתי. בלי. מה יש למעלה? עוד קפיצות פתוחות. אין לך בי. או מי שבעל ותק במשחק. יכול להיות שאני אצליח בקפיצות עם שעדיין. לא. אבל עם מינגון אני אצליח. אין. סתכל. Second.
צריך לקפוץ מפה לפה, מפה לפה. עכשיו אני רואה שאתם לא רואים כלום בקושי. אבל מי שרואה בקושי, אז גם. הייתי קרוב לסוף. מההתחלה. ושוב.